קצת נראה כמו אורל. אוקיי, זה בן. מה? מי זאת? דוגמנית. היא משחקת בסדרה? היא זמרת? אוקיי, זמרת. אני יודעת מי זאת. יואו, אי אפשר להבין, זה כאילו רק עיניים. וואי, אני באמת לא יודע. נועה קילה. אשכרה. זאת לא נועה. עדן מאירי. אין, אני הכי חזקה בפער. נראה לי לפי העיניים, אין לי מושג. עומר חזן, זה קל. הגזמתם. די? זה רק שחקני הסדרה? זה רק טיניק. מלומה? זה נראה לי כמו... לא? וואו, אין לי מושג. אני לא זכורה. מה זה? אני מכיר את השרשרת הזאת, אבל זה לא אני. מי? למי שרשרת הזאת? מי זה? זה... רגע, זה של מי השפתיים האלה? זה ג'סטין ביבר. מה? אבל אין לו קעקועים על הצוואר! מה אני אגיד לכם? היא שחקנית. אוקיי. אילנית לוי. היא שחקנית נועם? אלין לוי, הבת שלה. לא לוי, אלין גולן, סליחה. נועם זה? איזו. קים? זאת לא קים. גל גדות. לא. לא, לא זה. מי זאת? אין לי מושג מי זאת. אוקיי. מי זאת? היא בזיגי? מי זאת? מה? מי משחקת בזיגי? שיר זוארץ. היא מבוגרת? ילדה? אני שונאת לטעות, היא בזיגי. מסתכלת עליה, מי זאת? היא יפה ממש. שירלי? זאת לא שיר, בשום פנים לא אחרת. שמואנוס, אנה זק. מה? זאת לא הייתה אנה עם המסכה, אני מצטער להגיד לכם, אתם עשיתם משהו בפוטושופ. אנה זק, בטוח. זאת לא הייתה אנה. מי זאת היפה הזאת? אני. נו. קווין רובין? זה אני. זה השרשרת, זה קווין, רואים, שמים לב. תקשיבו, אם אין תמונה שלי פה, אני מה זה הלב, רק שתיקחו את זה בחשבון. אם אין תמונה שלי פה, זה נגמר הסיפור.